מה? מצפה, זה לא חמם עכשיו. לא, לא. תגע, תביא, בוא נראה. לא יודע. בוא נראה. אז תביא. על כל פנים, אז מה אליהו הנביא שם? אז אחר... יש חידוש. אחר, אה? מה חידוש? מה חידוש? אני מהבוקר, חמבה, למה יש קללות בתורה? לא הבנתי, לא הבנתי. עכשיו אתה ענית לי על הפעיה. למה יש קללות בתורה? כן. נו. לא הסתדר לי איך יכול להיות שיש קללות בתורה. עכשיו כשהסברת שיש כאלה צריך לדבר איתם ככה ויש כאלה ככה, אני מהבוקר חמום, אפילו תפילי מהבוקר לא נחתי בגלל זה. ככה? אז כדאי. אני לא מגיע לך עכשיו, ברוך כאן זה. אתה לא קיבלת מנועים. מה, מה? אני אגיד לך, רציתי להתקשר לך, אני יכול פסימון. אני שומע דברים שאני... על כל פנים, אז מה עם אליהו הנביא שאני נביא הבעל? נביא הבעל האלו, אמר להם אליהו, בואו נתפקח. אם האלוהים הוא האלוקים, איך הוא החיים? אם הבעל, האבדיל, איך הוא החיים? אבל עד מתי אתם פוחדים על שתי הסעיבים? אין כזה דבר לקחת לשתי הקצוות. או ככה, או ככה, אי אפשר לשתי. אז אני בוא לא נעשה ניסיון, ואז הביא את הניסיון, אמר להם, מי שיקריב פר ותרד אש מן השמיים, יקרא לאלוקים שלו, סימן שהוא האלוקים. תן לתם שעוד, אמר פרו, אבל אתם תהיו ראשונים, שאתה תגידו, אני הייתי ראשון, מזל, אני אמר כל מיני דברים, אני אחרון, אתם ראשונים. תן להם, הכניסו שם מישהו מתחת למזבח, אכן, יחיאל, הכניסו שם, כדי שיצית את האש, יצית את האש, בסוף לא יצית, הגיע הנחש כתוב במדרש, והקיש את הגמרא אומרת. אז למה הפר בפר של השני? בא בטענה לליאור, שלמה יני, זה לשם בסדר, למה יני, הוא צריך להיות לבעלים. למה הוא בא בטענה לליאור, למה צריך להיות לבעלים? כי הוא לא מקריבים אותו, אז יש חתכו אותו, הוא לא מזבח ולא הקריבים אותו. אז למה הוא בא בטענה, השאלה? הוא יכול להיות כבר רק לקדושה. כן, הפער הראשון בא בטענה, לא השני. הראשון לא רצה לזור. הראשון היה. לא, הוא רצה לקחת את הפער, לא זה הזפר. הראשון היה על השם. לא, לא משנה. מה זה השם? לא משנה. הראשונים היו הנביא הבא, אין לקחו את הפער הראשון. הוא הביא שתי פערים. הם בחרו ראשונה. כי אתם הרוב, הוא אמר להם, אתם הרוב. בואו לקחת פער, הפער לא זז. אז אליהו ניגש, אמרו, תשמע, גם על ידיך התקדש שם שמיים, לך. הלך. אז הם ניסו עד חצות הים, חצות אליהו הנביא ראה ככה צחק עליהם, אמר להם, לכו תראו, אולי הוא הלך לשירותים, תראו מה קורה איתו, תצעקו אליו. עשר צועקים, הגיע, אי, בעל את המנחה, יאמר, חלמה, הזמן, הסתיימה ההצגה. עכשיו אני אקח את הפר, שם על גבי המזבח, שם תעלוס, נתן להם הרבה זמן להשתולל ולרקוד. ברומחים, ויצא להם דם. נכון. מוח הסתלה. אמר עליה, השם ענני, מיד ירדה יש מן השמיים, החלט הפר, עם המה, עם המזבח, אך, ובאת, כולם אמרו, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. אז מתי זה היה? והיא בערת המנחה. אליהו משך את זה עד זמן המנחה. למה משך את זה עד המנחה? כי מנחה זה היה כרצור. כן, עד הגמרא, אדם צריך להיזהר משעת המנחה. אתה מנחה זה הרבה פעמים, זה באמצע העבודה. זה קשה, אתה לא שם לב. זה באמצע הבסטה, אנשים ככה באמצע. כן, צריך להפסיק, זה באמת, זה מנחה. למה אומרים בשעת המנחה, פותחים למנצח לבני קורח? למה מזמור הזה דווקא? מה הקשר למנחה? לבני קורח. לא, בני קורח לא יהיו מתחת לאדמה. בני קורח לא יהיו מתחת לאדמה. בני קורח לא יהיו מתחת לאדמה. נתנו להם... נתנו להם שזה... חזור את התשובה. דואה בדום. תחת להם. מה הוא באדמה? לא. מה אתה אומר? מה אתה שומע? לא מתו. מה אתה שומע? לא מתו זה משהו אחר, אבל נבלעו. לא. נבלעו חלקי. נבלעו מדף. עוד פעם. נבלעו חלקי. שלושה אנשים אומרים לך, מה אתה רוצה? נבלעו חלקי, תתערב. עשית את ההתפשט כבר, אבל פתאום חלקי. סים. מה עובד את החלקי? מה עובד את החלקי עכשיו? מקום. מה עובד את החלקי עכשיו? כתוב ככה, מה? אמרנו, אמרנו... תוך כדי בליעה, הראו תשובה ונעצר. כן, מה? בסדר. מה בסדר? קורח, קורח היה עשיר. אז רואים למנצח, לפני תפילת החרבות לבני כוח. בני כוח זה כאילו אנשים היו שעובדים בעבודות, חושבים שאתה עשירי, אומרים, אם כל העושר שלכם, בוא תתפללו ממך. לכן רואים למנצח לבני כוח. טוב, על כל פנים אז הגמרא בדיקה, לומדים שאדם צריך להיות זהיר בתפילת המנחה. והגמרא דרך אגב דורשת גם את הפסוק. מה אליהו הנביא אמר שם? ענני השם ענני. למה פעמיים? ענני שתרד אש מהשמיים. אבל זה לא מספיק, למה? עדיין יגידו, אה, זה מעשה כשפים, אליהו הנביא בטח יש לו הרבה כשפים, נחצור את הגשם, בטח תדע מה יכול לעשות. אז הוא רד גם אש מהשמיים.
הנני שלא אמרו מעשה כשפים, כלומר שיקבלו את זה בלב שלם, באמת הם קיבלו, שאחר כך אמרו, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, קיבלו את הדברים. ומי היה שם? מי? חייל. חייל, באמת. מי זה החייל? לא, מה זה מי זה? הוא בנה את... זה שבנה את יריחון. כן. תראה זה, תראה, תראה מה זה רשעין. גם הוא ראה את כל זה, אמרו לו, לא. גלי, הוא רואה שבעה ילדים כמה... עשרה, נשאר. שבעה, עשרה. עשרה, במחורי יסדנה, וסורי יסדנה. בגללו לא ירד גשם. אליהו הלך לשם, לא, אליהו אמר לי, אליהו הולך ללכת לשם, תנחם אותו. אמר לי, אם אני הולך לשם, אני עצבני, אני קנאי, אם זה יקבעו בך, אני אשר זה. אז אמרו לו, מה, התלמיד יותר גדול מהרב? כאילו, יוצא, אתה אומר, איפה משה אמר, אם נשמע לא ירד גשם? אמר, חי השם, לא ירד גשם. רבי יוחנן אמר אף בתפילת ערבית, כלומר לא רק בתפילת מנחה אדם צריך להיזהר, אלא גם בתפילת ערבית, שנאמר תיקון תפילתי כתורת לפניך, משאת כפיים מנחת ערב. מה הכוונה? הפסוק הזה אומר שהתפילה של מנחת הערב, כלומר של סוף היום, של הרוב היום, סוף היום, תפילת ערבית, תהיה לפני הקדוש ברוך הוא כמו קטורת. הקטורת היו מקריבים אחריהם, בסוף היום ממש בערב, הם מקריבים את הקטורת. אז למה הוא אומר את זה לפני? זו שאלה שגם שאלתי, לא מצאתי תשובה. הפסוק הזה כבר כאן דורשת, תיקון תפילתי כתורת לפניך, משאת כפיים מנחת ערב. כלומר, שתפילת ערבית היא תהיה לפני הקדוש ברוך הוא כמו קטורת. אז אתה רואה מכאן לך שם. מה כאן דורשת את זה על תפילת ערבית? אוקיי, אבל לא יכול, במוגבר, כאן יש עוד פירוט. מנחת ערב, לפני הערב, אתה נתפלל מנחה. איפה פה? כאן אני קורא, כדי להחזיק מאוד. רבי יוחנן אמר, אף בתפילת ערבית. כלומר, אדם יהיה זהיר גם בתפילת ערבית. שנאמר, תיקון תפילתי כתורת לפניך, משאת כפיים מנחת ערב. כלומר, מתפלל הקדוש ברוך הוא שהתפילה תהיה כמו קטורת. מה איזה תפילה? מנחת ערב. הוא מבין שהכוונה, המנחה של הערב. כלומר, התפילה שאני מגיש לפני הקדוש ברוך הוא בערב. היא תהיה כמו קטורת. אז למה אנחנו אומרים תפילת מנחת ערב פסוק הזה? תזוק. כנראה יש מקור אחר אולי, זה משהו אחר. שלום המחילה, הבקור הזה כבר הבא על תיקונו. כן. אמרת לך, אני לא מצר שלך, לא מ-2-2. בהילולה, בכיסא לחמים, יהיה לך 2-2. גם בברכי, למה שלחתם את כאן? כי זה אחר כך. זה אחר כך. הבאתי כאן, משום מה, עדיין לא קנו כזה. צריך להיות של פיסים. אם כאן לא מחזיקים, זה ממש בעיה, צריך להחזיק. כמה עולה קשה? כיסא 520 כל כך. תיקונה. אבל זה מצוות זה, אה? אמרנו, מי שקונה דרכנו, אז בשיעור בשבת מקדישים כשיעור גם כן לזכותו. זה בונוס מסבתא שתי כרטיסים, אמרת שם אחרי השיעור מי שירצה, אחרי השיעור נשאר למכור את הכרטיסים. נוסף לזכות, גם זכות של שיעור של שבת. זה דבר חשוב מאוד, למה? כי זה חמים... מה זאת אומרת קונה דרכנו? מי שקונה ממני, אז כיוון שאני בזמן הזה מעביר את השיעור בשבת, אז אני אומר גם כן, נוסף למי שמח לבעל הבית, גם כן, שזכות השיעור תהיה גם כן לאותו תורן, אם הוא רוצה לברכה, להצלחה, לרפואה. אני לא מברך, אבל זכות השיעור, זכות הרבים זה שיעור של רבים. זה 30 איש שמגיעים בשבת, וזה זכות גדולה מאוד, 40, לפי זה יותר. מה, לא עולים שבת? כן, זה זכות גדולה מאוד מאוד מאוד. זה שיעור של ציבור. כיסא החמים או של... זה חוכמת החיים, ברכיה. אמרתי, כיסא החמים, יש לה שם עולמי, היא מפורסמת מאוד, יש הרבה תורים ברוך השם. אבל כן, זה שאלה משה, אבל הם צריכים לחזק מאוד את הדבר. אני אהיה הקודם. נכון, פשוט, אני אהיה הקודם. לא רק זה, נהנים מהפירות, גם אתה, גם הרב מוצא, באמת, כאילו, זה מה שפעמים נהנים, הרב חנן, נהנים מהפירות. ברור, ברור. גם אני, כי כל מה שאני מכין לכם את השיעור זה חשבון הכל, כאילו, זה ברשותנו, זה הכל אל אחר לא היה מסכים. גם הקראת את זה. טוב. רב נחמן בר יצחק אמר, אף תפילת שחרית. כלומר, גם בתפילת שחרית אתה צריך להיזהר, שנאמר, אדוני בוקר תשמע קולי, בוקר ארוך לך ואצפה. כלומר, שגם בתפילת השחר יש מעלה גדולה וחשובה. בסיכום יוצא לפי הגמרא, כאן כל אחד אמר שבכל תפילה או תפילה יש מעלה וצריך להיזהר. רק מה, בכל תפילה יש סיבה אחרת למה אדם לא יהיה נזהר. בתפילת מנחה, כי זה באמצע היום של העבודה.
תפילת ערבית, אדם חוזר עייף מעבודה, הגמרא אומרת, אדם לא יגיד, אני אוכל קצת, ישן קצת, אני אקום תפילת ערבית. לא, בסוף ישן עד הבוקר, עונש שינה זה נקרא. לא יעשה כך, ואתה מתכוון את זה לזה. תפילת שחרית בכלל, בכל, לצאת מהשמיכה וכל הפוך, וכל השכמות, זה גם קשה, אה? שחרית, זה הסדר יום שלך, כאילו. תלוי, לא כולם מתחילים את הזמן שלהם מהנה, יש כאלה מתחילים בשמונה, יכול לקום לכם בשבע, כל אחד תלוי, לפי משהו. הרב, יש איזה, הייתי בניו יורק, חיפשתי, יש באיזה מסעדה, ואני שם, שאלתי, איפה הם נלחר, בצהריים. הוא הולך לחנות יודאיקה, בשעה אחת בדיוק יש תפילה שם. הייתי חמישה לאחת, נפש חיה, אני מסתובב בין הסידורים, בין כל המוסרים, מסתובב, דקה לאחת, אלה יש לה. בול אחד, 100-120 איש נכנסים מכל המסעדים, אחד עולה, ואמר רבי חלבו, את זה היינו צריכים לקרוא שבוע שעבר, זה היה שייך לשבוע שעבר שהיה חתונה. חתונה, זה קטע הזה שייך לחתונה. אבל לא הספקנו להגיד אותו, כיוון שהתחלנו לחשוב של דיבור. אמר רבי חלבו, אמר רבו, רמדאן זה בתוך שבע ימי המשתה, נכון? לא, לא, לא. היום נגמר, היום נגמר כבר היום? נגמר, נגמר. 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 נגמר, עובר בחמישה קולות שנאמר, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל אומרים הודו את השם, הודו את אדוני צבאות. מי משמחו, מה שכרו? אמר רבי יהושע בן לוי, זוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות שנאמר, ויהי ביום השלישי להיות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וכל שופר וגומר. ויהי קול השופר וגומר, והאלוהים יעננו בקול. אומרת הגמרא, מי שנהנה, הולך לחתונה, ורק אוכל מבלע את הדגי והעוף והשניצל, אומר לו, מה עוד יעשה? אה? ירקוד, ישמח אותו, ירקוד, שכן לבין המלצר, כמו שהרגוחה... אבל גם המתנה זה משמח. גם מתנת המתנה זה משמח. גם מתנת המתנה, נכון, נכון. אבל עבדנו בגמרא לפני בסוגיה הקודמת, אגרת דבי אילולי מילה. מה הכוונה? השכר. שהמעלה שיש בשמחה של החתונה זה הדיבור עם החתן. שאתה אומר לו מזל טוב, אתה מברך אותו, עושה לו הרגשה טובה. כל אחד, אפילו שאתה, הוא לא מכיר אותך. אבל עוד אחד משתתף בשמחה שלו, עושה לו הרגשה טובה. זה הדבר הגדול. בעצם זה שבאת, הוא רואה אנשים, אז הוא רואה גם אותך, אז הוא שמח. עוד אחד, כן, אבל לא נרגש לו ככה. אתה בדרך כלל, הוא לא כל כך... לא, עכשיו יתחיל אותו כל אחד, מזל טוב, מזל טוב. לא זוכר כלום. בסדר, זה לא מעכב. כל עוד שזה לא מפריע יותר מדי באמצע האוכל או משהו כזה, בסדר. אבל זה רגיל, ככה... מנהג העולם. כל פנים, מי שמגיע רק לסעודה ולא משמח אותו בריקוד או במתנה או בכל דבר אחר, עובר בחמישה קולות שנאמר, כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל כלה. כלומר, זה הנביא אומר, הנביא ירמיה, אז שראה את חומות ירושלים, אז הוא אמר, עוד יישמע, אמר להם, תקנו בתים, תקנו שדות, אל תדאגו, אתם תשובו מהגלות, עוד יישמע בערי יהודה, כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל כלה. זה לא מצווה. הם קנו שדות, למרות שהם בגלות, הלכו לגלות, קנו שדות. זה לא מצווה. או, אבל נמשיך. הגמרא בהמשך אומרת, ואם אדם משמח אותו, אז זה מה זוכה? זוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות. יש לי שואל, מה הקשר? מה כל מצווה תגיד לי? אם כי אין מצווה, מה השכר שלו? מה מיוחד בזה? אז הוא אומר, הייתי חושב שהאדם שמגיע לסעודה של החתן, אז השכר שלו יצא בענה שלו מהסעודה. כלומר, אתה כבר נהנית בסעודה, אז כבר קיבלת את השכר שלך בעולם הזה, לא תקבל גם שכר על ה... אתה שמח אותו. אלה שבכלל לוקחים מנות כפולות של זה שבא ואלה שלא בא בכלל. הרב אומר לו, אף על פי כן, אתה מקבל, זוכה לתורה שהייתה בחמישה קולות. מה העניין? העניין הוא הרי, המטרה של הנישואים, אין מצווה מהתורה בנישואים. הנישואים הם הכשר לקיום מצוות פריה ורבייה. אבל מצווה מהתורה, אין מצווה לשאת אישה. שאנחנו קוראים בשבועות, תיקון שבועות וזה, תראה כמצוות, מה כתוב? מצוות פריה ורבייה. זה המצווה הראשונה. לא כתוב מצוות לישא אישה. לישא אישה זה הכשר מצווה לקיים פריה ורבייה. אדם יכול לבוא ל... לא, ודאי שלא, ודאי שלא. התורה אומרת, אדם שרוצה לישא אישה צריך לקדש אותה. כן? אבל אין מצווה, אין חובה עליך מהתורה. התורה, כדי להגיע לפריה ורבייה, אתה צריך... כדי להגיע לפריה ורבייה, אתה צריך...
הוא ציווה אותו פרייה ברבייה. לא, אני אומר אותו על ישראל אחר. לא, לא. לא, לא. לא, אמרתי, וואה, לא, לא. התורה אומרת, מי שרוצה לחיות עם אישה צריך לקדש אותה. אבל איך עליו חובה? החובה שלו היא פרייה ברבייה. בור, בור. איך? כדי לקיים אותה, אתה חייב לעשות את זה. זה נקרא הכשר. זה רב בעת עלי אמר. בסדר, אבל אין לך ציווי מפורש על זה. הבנת מה אני אומר? כלומר, החתן שיוצא מהחתונה שלו, הוא לא דרשנו שהוא קיים מצווה דאורייתא. הוא לא קיים עדיין מצווה. זה רבנן. זה רבנן, בדיוק. רק נכנס לחובות. שגם, שלא לומדת, חייב לצאת מהרוגיה. למה לא אומרים את החנון ביום שהחתן שבוע? כי אתה אומר שזה דאורייתא. זה שמחה, לא משנה, זה שמחה גדולה. במקום שיש שמחה גדולה, אז ודאי, הנה גם סיום מסכת. המורי ברבי רבי רבי מזוז אומר, אם עושים סיום מסכת, אז באותה תפילה שסמוך לאותו סיום מסכת, אם באותו, אם לדוגמה כאן, עושים בערב סיום מסכת. ובמנחה מתפללים, לא, תגיד, אחרי מנחה מיד עושים סיום מסכת, פעלים מנחה לא מתחנו, למה זה שמחה גדולה? אז למה בהילולה עושים? אה? בהילולה עושים. מה זה הילולה? זה הילולה שעושים. לא, זה אצל החסידים, זה בחב"ד. אצל החסידים, כן. כל אדם שנפטר צדיק. כל אדם שנפטר צדיק. אבל זה לא אומרים מה. לא, זה בהילולה. מה אומרים? מה אומרים? מה פתאום? ואיך אומרים? הילולה בקציר החמי? ואיך אומרים? לא, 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 אולי כי עושים סיום זוהר גם, עושים סיום של זוהר. אה, איזה סיום. לא, במנחה, מה קשה, מנחה שם, לא אומרים. למה אבל לא אומרים? הילולה. אז מה הילולה? בגלל שסיום זוהר, בגלל שכל הדברים האלה, לכן לא אומרים. בגלל שבין ישראל, כל זה, הראש של דרכים. בעצם, המצב הטבעי והגיאוגרפי, שם לא מבינים מנחה בכלל בהילולה. אז מה אתה אומר? הלאה. מישהו, התבלעתי בבית יוסף, מלכה, לא, ערבית, סליחה, בערבית, מישהו לפני ערבית הכריז, מילה שמחר, מי שמחר נכנס לתענית, שיגיד לעננו כאילו את ה... נכון, נכון. היום בערבית. לפי הג'רביים, כן. לפי הג'רביים. נכון. אני פעם ראשונה שומעת. אה, עננו, כן, כן, יש מילה כזה, נכון. אני אומר ככה... גם אני שם עוד פעם ששמעתי, והיום אני אגיד את זה ולא שם. אה? אתה שזכרת לי להגיד. אתה רואה שהיום מפתח, כן? לא, אני יודע ש... ברור שזה לא מהר, זה יום, זה מתכחסים ליום. זה מחלוקת בישראלים. מנהג ג'רבה לומר, מנהג ארץ ישראל לא לומר. טוב. אני פה אומר את זה, זה ג'רבה כאלה. לא, לא כולנו, אני כולם היו עדוקים בזה, אתה צודק. כן, כן. יש אחד כאן, אי אפשר להגיד את ג'רבה. היום... מי שנולד במושב הוא מקפיד על זה. מי שמה? מי שנולד במושב. הם כולם פה ידחו, זה לא... הוא ילד במושב. המציאות עכשיו היא שלא מקפידים על כל מנהגי ג'רבה כאן וכל קהילה וקהילה. בסדר, נכון. אז אי אפשר לחייב. למה? דווקא פה נראה לי כן מקפידים. כן, כולם. ככה נראה לי. תראה, אצלנו פחות. עכשיו, מן השני... זה האשכנזי הזה מנגן את המנגן אותו, הוא בעיה איתו. הוא אשכנזי, הוא. לא, תראה. אה, עזוב אותי מנגן ג'רבה, איפה הפרנוס של כולם שחו פה עשויים, רוצים מנגן ג'רבה, לא יקחו משהו לאחרים. למה יש להם עכשיו בבית? למה יש להם עכשיו בבית מנהג ג'רבה? ג'רבה היה מחשב? מה זה? ג'רבה היה מחשב? אני משהו. מחשב, היום יש מחשב ג'רבה. היום, אבל זה לא מנהג ג'רבה. הלאה, אז היינו באמצע להזמין את הגמרא, למה מי שמשמח חתן וכלה זוכה לחמישה קולות? מה העניין? אלא היה לנו כזה, כיוון שהתכלית של הנישואין זה הפרייה ורבייה. מה התכלית של הפרייה ורבייה? סתם להביא ילדים? לא, אלא הרמב"ן כותב באיגרת הקודש שלו, הוא כותב שם שהמטרה העיקרית והנכונה ביותר, המעלה ביותר, זה כדי להביא עוד עבד השם, להרבות עבדי השם בעולם, שיקיימו את התורה. אז לכן, ברגע שאתה משמח את החתן, אתה רואה את הדבר הזה, אתה זוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות. כן. אתה זוכה עליו? זוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות. למה? כי אתה סייעת לחתן, עודדת אותו על הדבר הזה, שיהיו עבדי השם בעולם, שיקיימו את התורה, אז אתה זוכה גם כן לחמישה קולות שניתנה בהם התורה. כלומר, יש לו סייעת הנשמה בלימוד התורה. כמו הרב עובדיה אומר, יש כאלה שקוראים את הגמרא הזאת, אז הם חושבים שזו סגולה. ללימוד תורה, אז כל היום נמצאים בחתונה על החיים. אני אומר כזה, איזה שכל, לא זה חלק זה. כן, יש כאלה, אתה אומר להם איזה צד, אתה אומר להם צד הקלה, אתה אומר להם לבוא לזה במצווה, מה אתם עושים פה? יש כאלה, אני מצד האופי גבי, אתה יודע? מצד האופי, אתה יודע?
הלאה. אומרת הגמרא, איני והכתיב וכל ה... אז הגמרא מונה כאן חמישה קולות. איך כתוב חמישה קולות? בוא נסתכל. ויהי ביום השלישי ביות הבוקר ויהי קולות. קולות זה לשון רבים. רבים לא רבים שתיים, זה שתיים. וענה כבד אב, וקול שופר זה שלוש, ויהי קול השופר זה ארבע, והאלוהים יעננו בקול זה חמש. עכשיו הגמרא בקשה, איני, והכתיב וכל העם רואים את הקולות. הרי כתוב עוד פסוק אחר כך, וכל העם רואים את הקולות, אז זה עוד שתיים, אז למה אתה חמש, למה מעטה? יש שבע קולות, למה אתה מוריד? שבע, כנגד שבעת ימי משתה. אומרת הגמרא, לא, אותן קולות זה קודם מתן תורה, והפסוק הזה מתאר לך את המצב שהיה. כל העם רואים את הקולות וכו' וכו'. זה מתאר לך את מה שהיה, אבל זה הקול שרים קודם מתן תורה. כן, רבי אבו אמר כאילו הקריב תודה, שנאמר מביאים תודה בית השם. כלומר, בסוף הפסוק הזה של עוד נשארה בערי יהודה, כל חצי זה פסוק בישעיה. כן, נכון, ירמיה. אז בסוף הפסוק כתוב מביאים תודה בית השם. כלומר, שהמעלה שלו גם כן כאילו הקריב קומת השם, זה מעלה חשובה מאוד. רב נחמן בר יצחק אמר כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים שנאמר כי ישיב את שמות הארץ כבראשונה אמר השני שייך לארץ עשרה בטבת התחיל המצור זה כמו אבידי שמשמח חתן וכלה כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים למה? כי על מה נחרב הבית? על עבוד שנת חינה זה עבוד שנחרב הבית אז לכן ברגע שאדם משמח חתן וכלה גורם לאחדות בעם ישראל שיבנה בית בעם ישראל זה מרבה שלום אז אם אלא, הוא כביכול כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים, כאילו מסייע, נותן זכויות לבניין בית המקדש העתידי השלישי. ואמר רב חן בו אמר רב עונה, כל אדם שיש בו יראת שמיים דבריו נשמעים, שנאמר, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. הגמרא כאן מביאה הרבה, שהגמרא מתחילה להביא איזה חידוש או הלכה בשם איזה רב אחד, היא ממשיכה להביא עוד כל מיני דברים בשמו. אמרנו את זה כמה פעמים, כיוון שבזמן היו לומדים בעל פה. אז כאשר היו אומרים איזה חידוש, איזה שמועה משם איזה חכם, אז היו כבר אומרים כמה שמועות משמוע, כדי שכאשר אתה תזכר בשם שלו, אתה תזכור כבר את כל הסדרה של השמועות ששמעת מפי. אז הגמרא מביאה כאן, הוא אומר, כל אדם שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אדם שהוא ירא שמיים אומר איזה משהו, לא שומעים לו, אבל אדם שהוא ירא שמיים, לא נשמעים. למה? פסוק בקהלת. סוף דבר הכל נשמע, כלומר, מתי הכל נשמע? כאשר את האלוהים ירא. אדם שהוא ירא שמיים, אז הוא אומר, מה שאתה לא נשמעים. עכשיו גם מזל את הפסוק, מה כי זה כל האדם, כן? ואת מצוותיו שבו, כי זה כל האדם. מה הכוונה? אבל אני מזכותו, הוא העולם מהם. אמר רבי אלעזר, אמר הקדוש ברוך הוא, כל העולם כולו לא נברא, אלא בשביל זה. כלומר, המטרה, התכלית של בריאת העולם הייתה כדי שיהיה עבד השם, ירא שמיים. אדם שהוא לא ירא שמיים, אז חבל על הזמן, בשביל מה נברא העולם? בשביל אדם שהוא לא ירא שמיים. אדם שהוא ירא שמיים, בשביל לא נברא העולם. כדי שיהיה תוצאה כזאת. רבי אבא בר כהנא אמר, שקול זה כנגד כל העולם כולו. אדם שהוא בשמיים, הוא שקול כנגד כל הכול. יש לו מעלה מאוד מאוד גדולה, וזה הכוונה, כי זה כל האדם. כלומר, כל העולם הזה, כל האדם, הוא שווה את כל האדם. רבי שמעון בן עזאי אומר, ואמרי לה רבי שמעון בן זומא אומר, כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה. מה הכוונה? כלומר, כל העולם הזה נוצר כדי לשרת אדם שהוא ירא שמיים. אדם שהוא ירא שמיים, אנשים ישרים, אדם לא נועד לשרת אותם, אלא מה נעשה? אין נספחים לעולם הזה, הם גם מקבלים, נהנים מהצדיקים. אבל התכלית של העולם הייתה כדי להנות את התלמידי החכמים, את האדם שהוא ירא שמיים. לא יודע אם כתבים חכם, לא קשור למה שהוא לובש או זקן או זה. כך שהוא ירא שמיים, מקיים את התורה ודקדק. מה זה אלה לצוות לזה? לצוות, כדי שיצוות, צוותא, כדי שיסייע. כן. ואמר רבי חן פה אמר רב עונה, כל שיודע בחברו שהוא רגיל ייתן לו שלום, יקדים לו שלום, שנאמר, בקש שלום ורודפהו. אומרת הגמרא, אדם שמכיר את חברו, הוא יודע שתמיד שהוא עובר לידו, אז הוא נותן לו שלום, מחליפים ביניהם שלום, שלום. אז כאשר אתה רואה אותו, אל תחכה שהוא יגיד לך שלום, אלא אתה כבר תקדים השלום, שנאמר, בקש שלום ורודפהו, תרדוף אחרי השלום. כלומר, עוד לפני שהוא קצת מתקרב אליך, קצת כבר תגיד לו לרחוק, שלום, שלום. ומה נעשה עם הזקנים שלו שלום טוב? אה? מה נעשה עם הזקנים שלו שלום טוב? אז גם הוא יגיד לך שלום, תתקרב אליו, תצעק לו. תשים היד. תצעק לו. ואם נתן לו ולא יחזיר, נקרא גזלן, שנאמר, ואתם ביערתם הכרם, גזלת העני בבתיכם. כלומר, אומרת הגמרא, אדם שנותן לך שלום, ואתה לא מחזיר לו שלום, לא אומר לו בחזרה שלום, נקרא גזלן. למה נקרא גזלן? אומרת הגמרא, ואז הגמרא ראיה, ואתם ביערתם הכרם, גזלת העני בבתיכם.
הגנבים מוכיח את עם ישראל כל מיני מעשים וטובים, ביניהם הוא אומר להם, גזלה תעני בבתיכם. אז לא מובן, מה, עני אין לו כלום, אז מה, במיוחד, מה שייך בגזלה של העני? הרי אם אתה גזל, גזלה, מה זה משנה, עני עשיר? וגם מהעני, מה שייך לגזול, עני, לא עני. עני אמור לקבל עני. הפשט הוא שהעני יש נוצר יותר גדול, כשאתה לא יודע מה שיש, נכון. ברוך משנה הבריאות, זהו במה, הוא כושי, מי שרואה את הכושי, הוא איך שונה הבריאות. אבל שתי באות, אני מכם עליו איזה, הוא בא שחיים מחכמתו, לא מחכמתו, מי... כבודו. כבודו. כבודו, יש לו כבוד, להרים רגל על השולחן, זה לא כל כך כבוד גדול. אה, הוא כבר... אבל הוא כולו נראה חוץ מצמל אלוקים כמו סימן שאלה. מה זאת אומרת? הבועם הזה. לא, לא, לא ראיתי איך הוא נראה. אמרו סימן שאלה כאן. אמרו מישהו כמו פרעה. אמרו מישהו דומה לפרעה. דומה לפרעה? הוא כזה. אמרו, יש כאילו... איזה הפשיטת רגל של האמריקאים. עכשיו אמרו משיח, משיח, אז הוא יחד מביא זה. אז אמרו שהביאו מנשים שלו שאומם הוא הגוגו בגוג. והביאו כאילו שהרי המקדמונים היית כאילו את הפסלים. התדמות של, התדמות שלה. שירו בית הפה, התדמות. ואמרו שזה שהוא נראה. אז הגמרא אומרת, אז את אומרת, אז מה יש לעני לגזול? אז שלום, העני אומר לך שלום, אתה לא אומר לו שלום, אתה כאילו גזלת אותו, אז לכן אומרת הגמרא, אדם חייב להחזיר לך לא שלום, ולמה הוא גזלן באמת? אז פעם שמעתי חוץ מאחד הרבנים בישיבה בכיסא רחמים, כמו הדבר יפה מאוד, הוא אומר, כאשר האדם אומר לך שלום, זה עושה לאדם הרגשה טובה. מה הרגשה טובה? איש, אני שייך אליו, אני בסדר איתו, הוא נהנה ממנו, הוא שמח מישהו רואה אותי. אם אתה עובר והוא לא אומר לך שלום, זה מראה שיש איזה קצר. יש לך הנגשה לא טובה, מצב רוח לא טוב. אתה אומר לך שלום, מצב רוח טוב. אז הוא אמר לך שלום, נתן לך מצב רוח טוב. תן לו גם אתה, למה אתה רק לוקח ולא נותן לו מחזרה? אתה לא עונה, לא. אתה לא, אתה לא גוזל אותו. לא, זה לא גוזל. גורם למריבה גם. בכלל הוא אומר מה... מה הולך פה? מה הולך פה? מה הולך? אתה עושה קצר, נכון? אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, אנחנו ממשיכים, אנחנו בדף זין עמוד א', דף זין עמוד א', שורה ראשונה. אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן זמרה, מניין שהקדוש ברוך הוא מתפלל שנאמר והביאותי אל הר קודשי ושימחתי בבית תפילתי. תפילתם לא נאמר אלא תפילתי, מכאן שהקדוש ברוך הוא מתפלל. זה באמת הפרשנות, מה הכוונה הקדוש ברוך הוא מתפלל? מה הקשר שהקדוש ברוך הוא מתפלל? למי הוא מתפלל? רגע, מה תזכור עליו? מה הוא מתפלל? מה הוא אומר? הרמנו בסוגיה, בדף הקודם ראינו גם כן שהגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין. אז הבן ישראל יגיד, מה הכוונה הקדוש ברוך הוא מניח תפילין? מה זה הקדוש ברוך הוא מניח תפילין? אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. אז הוא הסביר, הוא אמר, כל מעשה שאדם עושה בעולם הזה נעשה כדוגמתו וקצלמו בעולמות העליונים, אבל בדברים מוכנים שאין לנו בהם השגה. אין לנו בהם השגה, יש דברים שאתם לא עושים. גם לא בטעם מניח? אה? אולי, אני לא יודע. סתם, שהוא יודע, הוא עושה לפי האמת, מה שצריך. למרות שהרי אומר ששתם, שתם אמת. הרי אומר שבעולמות העליונים יש לכל אחד מקור וסמל. אבל בעולם הזה גם רבנו הרי מודה שההלכה כראשי, כלומר בעולם העשייה, זה ראשי. בגלל זה על ראשי אתה מברך, נכון, והידור רבנו תם, כלומר גם לפי רבנו הרי, רבנו תם זה הידור, ככה הרב משה שיבה כתב בעדות לבן ישי, יש הרבה חושבים שלא, גם לפי רבנו הרי, שניהם נכונים, שניהם אמיתיים, נכון, הרי מודה שראשי, ככה מנהג ישראל כראשי, זה מה שצריך לעשות, הידור, זה בנוסף, הרב ברדה דייק את זה מהזוהר, הוא אומר, בזוהר גם כן הביאו את ראשי ורבנו תם, ואמרו שלא כל אחד זוכה לשני שולחנות, כלומר להניח גם רבנו תם. עכשיו, מה הפירוש? היום כן, לא, אבל מה הוא דקדק מהלשון של הזוהר? מה הכוונה, לא כל אחד זוכה לשני שולחנות? אם היית שכל אחד זה אמת לאמיתה, אתה צריך להניח את שניהם, אז מה זה זוכה? מה שזה רמה עלה? אתה אומר שזה הידור, זה הידור בעולם הזה, את ראשי, והידור זה רבנו תם. טוב, על כל פנים, אז מה הכוונה? לא חמר, נכון, נכון.
אבל ראוי מאוד לכל עירי שלהם שיהיה לו את זה. למה הרב עובדיה? הרב עובדיה, אה? לפחות פעם. לא יתראו את הבן אדם הזה שלו, לא יתראו. צריך אבל לדעת שמה הכוונה לא יתראו. טוב למחשבות, כל מיני. מה הרב חותם, אה? טוב לכל מיני מחשבות רעות וכל מיני דברים. להניח להתרבל אותם? כן. עושים שתיים פעילות. האמת אומרת, אתה מניח בן אדם, אני מרגיש שהרגשה הוא אחרת. כן? בסליחה, לא... הייתה לי הרגשה, עד שבא מישהו ורגיש קלקל אותה. אה, ככה. מה אמרת? טוב. מה הכוונה שלא תורים את האדם? אמרנו, פעם סיפר על איזה חסיד אחד, שהגלה אליו בחלום, ואמר לו שלא הכניס אותו לגן עדן, כלומר לדרגה גבוהה, בגלל שהוא הרהר, הוא הסיח דעתו מהתפילין בקדושה דסדרה, בהובא לציון גואל. הסיח, לא חשב על התפילין. עכשיו, מי שיפתח שולחן האורחי רבך, לא צריך לחשוב על תפילין שום דבר. העיקר שלא יהיה שחוק בקלות ראש. זה מה שחובה. כל שאר הדברים, אדם יכול לדבר דברי חולין. מעיקר ההלכה, לפי פשט ההלכה, אדם יכול לדבר בתפילין, דברי חולין. פעם, בדורות קודמים הראשונים, היו אנשים חסידים אנשי מעשה, היו נושאים תפילין כל היום, בעבודה. העיקר שלא לדבר דברי שחוק בקלות ראש, זה ההלכה. ומי שאומר על זה, יתביעו אותו על זה בשמיים. אבל יותר מזה, לא טובים. אז מה הכוונה הזה שלא הכניסו את החסיד הזה לגן עדן? אז הסבירו ככה. אמרו, בעולם הבא יש מעלות. יש כניסה ראשית, גן עדן. אדם שקיים את התורה כמו שצריך, אין לו בעיות, נכנס לגן עדן. אבל מה, כבר נהיה משעמם, רוצה לעשות מעלה, עוד מעלה. אתה רוצה לעשות מעלה, עוד כוכבים, להוסיף כוכבים, אדוני, צריך לזכך אותך עוד יותר. אז לאט לאט כאשר מזכחים את הבן אדם, אז מדקדקים איתו גם על דברי חסידות. את זה לא קיימת, אתה לא יכול לעלות יותר, אבל זה חסידות. לא משנה, אז תשאר בדרגה שלך, אל תעלה עוד למעלה. אתה רוצה להוסיף? אז תדקדק. אז מכאן יוצא שכמה שאדם מדקדק יותר, עד רבה יש לו זכות והוא יכול לעלות מעלה יותר גבוהה בגן עדן. זה העניין. אבל אלה שרוצים להיות חסידים, בשלב הראשון הם נמצאים, חסידים מתלמדים, אז יש להם למד על ה... אז עדיין אפשר להתייחס אליהם בסדר. נכון, נכון. לכן אני מחזיק את הלמד כל הזמן. אבל רבנו תם, הרב עובדיה באמת הביא, למרות שההלכה באמת כמו ראשי, כלומר, מנהג עסק כמו ראשי, כאן פסיקה הלכה. אבל בהתחלה הרבה חשבו שרבנו תם זה כאילו זה דעת יחיד. אבל הרב עובדיה מצא ביביע אומר שהרבה מפרשים ראשונים, מהגאונים אפילו, חלק סברו כמו רבנו תם. כלומר, יש לזה סמך גדול מאוד, זה לא דבר פשוט. אז לכן הרב עובדיה אומר שראוי לכל אדם שזה גם זו כפי שרבנו תם, זה לא עולה 2,000 שקל, לא פעם אחת בחיים אדם קונה תפילין, זה לא... ארבעה כרטיסים. אה? ארבעה כרטיסים, בדיוק. זכות גדולה. למה, כמה גול כרטיס? 500 צ'יפים, לא? 520. הוא היה מדבר על זה הרבה. בטח, היה מדבר על זה מאוד עובד. ירד המחיר, אני רואה. כן? לא, לא, היה. היה 570 שנה. טוב, זה היה שוב, 5 דקות. טוב, על כל פנים, אז מה העניין הזה שהקדוש ברוך הוא מתפלל? מה הכוונה? אז מסבירים כך, בתפילין אמרנו, כל מעשה שאדם עושה בעולם הזה נעשה כנגדו פעולה רוחנית בעולם הבא. הרי איך יורד כל השפע? בזכות מה יורד כל השפע? הפרנסה, הגשמים, ההצלחה לעולם הזה? בזכות המעשים טובים שבני אדם עושים כאן. הרי שאתם עושים מעשים רעים לא מגיע להם, אבל מה, הם נהנים בגלל האנשים הטובים, אז יורד גשמים, יורד הכל. אבל השפע יורד בזכות המעשים הטובים שבני אדם עושים בעולם הזה, אז התפילין וכל השאר. אז אותו דבר גם בתפילה. אז איזה פעולה נעשית למעלה כנגד? זה הגמרא מדברת, וזה הגמרא אומרת שנעשית פעולה, כלומר, הגמרא שאלה, מה, גם תפילה, אותה פעולה של תפילה שנעשית בעולם הזה נעשה גם למעלה? הקדוש ברוך הוא כביכול מתפלל, נעשה פעולה של תפילה, ואתה אומר, כן. ואתה גם אמר, מתפלל. מה עם אצלי? אמר זוטרא בר טוביא אמרה, ויהי רצון מלפניי, שיכבשו רחמיי את כעסי, ויגולו רחמיי על מידותיי, ואתנהג עם בניי במידת הרחמים, ואכנס להם לפנים משורת הדין. זה כביכול הדבר שנעשה בעולמות העליונים. שמה? שהקדוש ברוך הוא, יכבשו רחמיו את כעסיו. יש שעת רצון, יש שעת רצון, יש מידת הדין מתוחה. אז צריך שהקדוש ברוך הוא יכבוש את כעסו, ויכנס איתנו לפנים משורת הדין. מה הכוונה להיכנס לפנים משורת הדין? יעריך פה, האדם עשה משהו, לא מיד בום, ייתן לו על הראש. אלא ימתין איתו קצת, שהוא ישווה, אולי יחזור בתשובה. הוא אומר את התפילה. הרי הקדוש ברוך הוא קבע, אנחנו לא, אין לנו השגה, הקדוש ברוך הוא כביכול יכול לעשות מה שהוא רוצה איתנו, מה הוא בכלל צריך את התפילות שלנו, אלא הקדוש ברוך הוא ככה קבע, הוא רוצה שכדי להשיג בנים, כדי להשיג חיה, כדי להשיג פרנסה, הוא רוצה תפילות. בסדר, אבל עכשיו רגע, כן, רגע, אבל הוא... רגע, איך זה, אז אמרנו, כל פעולה שנעשית כאן, אז הסבירו ככה, אבל כל פעולה שנעשית כאן, כביכול יש למעלה בריכה גדולה של שפע. בריכה גדולה של שפע שממנה יורד לעולם הזה, כאילו, הכל זה רוחני, אנחנו לא מבינים את זה. כדי לסבר את האוזן, אני אומר לה, בדיוק, אז ממחישים את זה בצורה כזאת. יש בריכה גדולה כביכול שמיים למעלה, שמשם יש צינורות,
שמגיעים לעולם הזה. עכשיו, איך היא מתמלאת הבריכה הזאת? מאיזה מים מגיעים? מה, מים של... איך נראה? לא, איזה מים מגיעים? המצוות שהאדם עושה בעולם הזה, הוא כביכול מזרים מים לבריכה למעלה, ומשם יורד לעולם הזה. זאת אומרת, הפעולה של התפילה שנעשית כאן גורמת שבעולמות היום, בזכות התפילות שלנו, אז יוצא שלמעלה, הקדוש ברוך הוא כביכול כובש את הרחמה, ומתנהג ונכנס יותר לפנים משורת הדין. יש עוד משהו? הרב, עכשיו נכון, יהודים עושים את זה מעשים טובים, עושים על בארץ ישראל, אז הגויים שנמצאים בחוץ, מה, איך מגיע אליהם השפע? בזכות ישראל. בזכות כל השפע שמגיע לו, גם אם חיים בזכותנו. יש שאומרים שאנחנו אוכלי חינם, יגיד להם שהם אוכלי חינם. שונאינו, גם הערבים. כולם, בזכות ישראל, בלי ישראל, בלי ישראל לא היה זכות קיום, אה? אם הם לא מתואר, רק הרב, אז... לא רק הגויים, למה אתה הלכת, למה הלכת רחוק אבל הגויים? יש אנשים גם רשעים גם בישראל, שלא יודעים כלום. יושבים, משדרים בטלוויזיה, 50,000 שקל שם אתם מקווים. על שידור בטלוויזיה, 50,000 שקל, על מה? לא מקווים, על זה שהם מבלבלים את המוח שם והכל היום, בבורי ראש. אז איך צועקים על החיים שהם אוכלים? זה גם היה נכון, מילא זה גם היה נכון. אה, זה גם לא נכון. מספרית, זה לא נכון מספרית. אה, זה יותר מקבלים? לא, החרדים, היחס מה שהם מקבלים, מה שהם מביאים, הוא הפוך. החרדים מקבלים דברים על, נגיד לך, הישיבות. כמו בישיבות, הם קרטונים. נכון. כל בית ספר הכי מסכן עם שתי תלמידים בניינים. למה? זה תקציבים שונים. כמו שהקיבוצניקים קונים לשרת ובונים לעובדים. תניא, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר כתורת לפני ולפני. רבי ישמעאל היה מאחד מהרוגי המלכות. פעם אחת נכנסתי להקטיר כתורת לפני ולפני, וראיתי הקטריקל יה השם צבקות שהוא יושב על כיסא רם ונישא. ואמר לי ישמעאל בני ברכני, אמרתי לו יהי רצון מלפניך שיכבשו רחמיך את כעסיך. ויגול לו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם לפני משורת הדין. ונענה לי בראשו, וכמה שמלת שלא תהא ברכת ידיעות קלה בעיניך. כאן המפרשים מסבירים, זה כמו שכתוב, צדיק מושל, יראת אלוקים. אפשר לראות את בורא העולם. לראות אותו? לא ראה אותו. כתוב, וראיתי. הוא ראה את מראה רוחני, הוא לא ראה את עצמותו. אתה מרגיש את זה? הוא ראה משהו רוחני. הוא ראה משהו בבחינה של זה. לא רק מנות, אי אפשר לראות את זה. גם אצל משה. ראה שנכנס, שמע שאין שם אף אחד. רגע שנראה שם משהו, הוא הבין. על כל פעמים, אז עוזבים את זה ככה, אומרים צדיק, משה נראה את אלוקים, כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן את הכוח בידי הצדיקים, שהם כביכול מושלים בהנהגה של העולם. הם כביכול יש להם את הזכות ואת הכוח לבקש מהקדוש ברוך הוא. איך צדיק גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים? בגלל זה, ככה הקדוש ברוך הוא קבע. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? במופלא ממך אל תדרוש. ככה הקדוש ברוך הוא קבע שככה העולם מתנהג. אדם שהוא צדיק, יראת שמיים, קדוש וטהור, יכול להגיד מילה והקדוש ברוך הוא מקיים אותה. אז זה מה שאנחנו רואים כאן. ישמעאל כהן גדול נכנס, ראה כביכול בחינה של שכינה, כנראה היה הערה של שכינה מאוד גדולה באותו זמן. ראה אותו יושב את כיסא רם ונישא, אמר לו, קדוש ברוך הוא תברך אותי, כלומר כנראה היה שם את מידת הדין, אז הקדוש ברוך הוא כביכול ביקש ממנו שיתפלל, כי הקדוש ברוך הוא ככה קבע שבזכות התפילה של בשר ודם, כדבר חומר, ברכה של כהן גדול, בזכות זה הקדוש ברוך הוא יכפוש את רחמיו, ואז הוא ברך אותו, אמר, ברך אותו שיכבשו רחמי את כעסיך, יגדלו רחמיך על מידותיך, הרי מסתמה נכנס להקטיר קטורת לפני ולפני, מתי זה היה? ביום הכיפורים. אז לכן הוא ביקש ממנו, בכלל כל המחילה, סליחה וכפרה, שיכבשו רחמיך את כעסיך, יגדלו רחמיך על מידותיך, תתנהג עם בניך ובמידת הרחמים. יש הרבה אנשים שחושבים, כיפור מגיע, מוחק להם את הכל, את כל הפנקסים, הכל הולך לגניזה, נגמר. לא, זה לא ככה. יש הרבה דברים שגם כאשר יום כיפור מגיע, עדיין לא מתכפר עד שיעשה תשובה שלמה, או אפילו כבר עשה תשובה. אבל יש עבירות גם כן, שכדי שימחק לו לגמרי, צריך שיבוא עליו קצת איסורים. אז צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שהסורים האלה לא יהיו כל כך קשים, או שלא יבואו בכלל, שבמקום זה יוסיף בשיעור של לימוד תורה, ואז ממילא מתקפל לו במקום האיסורים. הרב עובדיה אומר, אדם שרוצה לעשות המרה, אדם שמגיע לו איסורים, אם הוא מוסיף בלימוד תורה, או במעשה צדקה וחסד, מתקפל לו איסורים, זה תמורת זה. אבל אין כזה דבר שמגיע עם כיפור נגמר הכל. אז אחרי צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא. זה מה שכאילו ידוע היום, לא? מה, זה לא נכון? מה זה לא נכון? שמה? אתה יודע, אתה עושה תשובה, אתה ביום כיפור, מנה למה לי למחש כל הזמן. תשובה לא מספיק, אנחנו למדנו את זה הרבה הרבה זמן בפרקי תשובה לרמב"ם, בהרבה חיים אמרנו בשיעורים וזה, קראנו מהרמב"ם. אבל כבר לא אומר לך פרה לכם, מכל חטאותיכם. אה? מכל חטאותיכם, נכון? נכון, אחרי שעשה תשובה ואת כל מה שצריך, נכון?
וגם חטאתיכם, בכוונה זה דברים ש... אבל יש אומרים שהם הכיפורים מחפר בלי כזה דבר כיפה. יש דעה, אבל לא נפסק ככה לאדם. תשובה לכך, צריך תשובה. עיצומו של יום. עיצומו של יום מחפר, נכון, אבל עיצומו של יום עושה חלק מהכפרה. אבל לגמרי לגמרי יש עבירות שעדיין צריך שיבוא אדם מסורים. הקדוש ברוך הוא מחפר מכל חטאותינו, נכון, אבל לא לגמרי על הסוף. אם אתה לומד תורה זה כאילו מבטל יסורים. כן, אם אדם מוסיף לימוד תורה, בחסד באמת יכופר עוון. חסד זה גמילות חסדים, אמת זה תורה. תורה לתורת אמת, חתמו של הקדוש ברוך הוא. חסד באמת יכופר עוון, אפילו עוון חמור מאוד, אם אדם עשה תשובה ויבוא לכיפור, מגיע לו יסורים, יעשה חסדים, ירבה בלימוד תורה, יוסיף שיעור תורה, הקדוש ברוך הוא מחפר. לימוד תורה, לפעמים זה איסורים, אתה מקום לדיון. ברור, נכון, אם אדם ירדה קשה לו, נכון, ודאי, ודאי. אבל הנה אוכלים, שותים, מורחצים ידיים. בסדר, אבל זה קשה, לא קשה. באת בשביל לאכול או באת בשביל לימוד תורה? אני באמת לא ידעתי שיש את הדברים האלה, אבל... יפה, יפה. לא הייתי כבר יותר מהר, אבל אתה יודע. בסדר, בסדר. זה מראה שבאת לי לימוד. זה מראה שיש לך מראה. אליהו הנביא, זה לא פשוט מה. גם אליהו, גם זבולון. הגמרא אומרת, מה בא להשמיע לנו בכל זה? הקדוש ברוך הוא אמר לו, תברך אותי, ובא לגמרא, מסדר הגמרא, בא להגיד בכל המקרה הזה, שלא תהא ברכת הדיוט קלה בעיניך. אפילו אדם פשוט ביחס לקדוש ברוך הוא, מבקש מאדם פשוט שיברך אותו, שלא תהא ברכת הדיוט קלה בעיניך. אדם שיברך אותך, אפילו אם אדם פשוט, תבקש אפילו ממנו ברכה. יש אנשים שקשתם איזה שמחה, זה לא, מתביישים ככה, מתחמקים, בורחים ככה, לא, עד רבה, תעבור שכל אחד יגיד לך מזל טוב, יברך אותך שתצליח, אז בשיעור שעבר סיפרנו, היה איזה יהודי אחד, נולד לו תינוק, אה? זה לא דומה ללכת להסתובב בין אנשים. לא להסתובב בכוונה, אלא אל תתחמק מהם, תשאר אותם, תהיה רגיל, נורמלי. הרי בדרך כלל אדם שיש לו שמחה, ניגשים אליו אנשים, אומרים לו מזל טוב, תצליח, וכדומה, זה בגילה, אל תדע, יש כאלה שכאלה, בורחים מיד, אל תדע, מה זה מתעיש? איש, תבורך, כן, כן. איש, תבורך. אז זה איזה אחד, אתם שומעים? היה איזה אחד מסופר, סיפור מפורש, נראה לי כתוב בספר חסידים עד עתיים. נולד לו תינוק, הוא פחד מעין הרע, ירבה את טוניסאי, אז החביא אותו, לא אמר לאף אחד, הזמין 10 אנשים, צומצם, עשה ברית מיד, נגמר, זה אולי לא נברא, נגמר, עשה אותו בעריסה, אף אחד לא יודע. אמרו כמה, ימים מת, בא לרב, אמרו, לא מאמין, מה קרה? בוא תגיד, עשית לו ברית עם רובעה, מה עשית לו? לא, פתאום הכל מילה עין הרע, שום דבר, הכל בשקט. בוא לא טיפש, למה עשית ככה? הרי בני אדם שמגיעים לך שמקנאים בתינוק שלך רק, הם גם מברכים אותך, תזכה לחנך אותו, לגדל אותו, לחופה, יש עוד מה. הברכות האלה משפיעות, יש להם השפעה. אתה ברכת מזה, אז בבקשה, הפסדת. אז לכן האדם לא יזלזל בדברים האלה, גם היהודי פשוט שמברך אותך. פעם היה זה... יש אצל התוניסאי מנהג את זה בבר-מצוות. שמה? יש כמה משפחה שלא עושים בר-מצוות לילדים שלהם. מה זאת אומרת? לא כאן, אפילו איזו, כאילו... כלום? לא, כלום דבר. לא יודע, לא יודע. לא יודע, איזה מקום. מה? עד היום? בטח. כן, כן. ככה, לא עושים כלום. כן, הנה, זה אגיד לך. והילד ממשיך אחר כך להניח תפילין או ש... אם הוא לא... בדרך כלל מניחים, לא יודע, נגיד לך. כן? נחים בארון או על היד? מה לא, לא, כלום, כלום, בקנצת לא שומעים לו לא כלום. מי שעשה פעם מסיבה של בת מצווה. מצווה לא הייתה שם, עשה, וזה סתם. לא, לא, כלום, עלי אין עשו, עלי אין עשו. לא, לא, גם המצווה, זה נותן. גם המצווה, גם המצווה. אם הוא קונה תפילים ומנחת בארון, עוד פעם, ברור שלא, ברור שלא. אבל זה מוסיף. זה מוסיף, אמרו זה בגלל עין הרע, אחר כך אמרו... אולי המשפחה כאילו אינה זה, אבל לא שונו, זה לא יקרה. פלוס, פלוס, זה רק נגד הנאום. רק אין מה, כן, אז חתונה למה עושים? המשפחה של אשתו זה ככה אצלם, משפחת שהוא חליפה. ככה זה. ונדמה לי גם דוד צהל, אותו דבר. כן, כן. אבל דוד שלא עליהם כסף פעם. עשה את הלב תדרים. דוד עשה את הלב תדרים. בגלל שלא עליהם כסף פעם. טוב, אז זה הגמרא אומרת כאן שלא תהא ברכת הדיוט קלה בעיניך, לא יזלזל, יש כאלה בני אדם שכל רב שמגיע, תן ברכה, תן ברכה, תן ברכה. פעם אחת הגיע ראש ישיבה שקם מהדרשה, קשה לו מאוד ללכת, לעצור אותו באמצע הדרך. אז הוא בדרך כלל, עד שהוא קם, הוא שומע אנשים, מברך פה שם. ברגע שהוא קם, זהו, אף אחד לא ניגש. מי שניגש, מה אתה רוצה? עזוב. הוא קשה לו מאוד ללכת לזה. פעם איזה אחד אמר, ביקש ברכה, אז הוא... קצת כעס על זה. אחר כך הוא אמר לאלה שהיו, אז הוא אמר שפעם היה איזה רב אחד, אחד בא אליו, אמר לו, הרב ברך אותי. אמרו, אל תהי ברכת הדיוט קלה בעיניך, אז כלבה חומר הרב, כלבה חומר הרב. אז הוא אמר לו, עד שאני אברך אותך מכלבה חומר, תברך אותי, תברך אתה אותי בלי כלבה חומר. ואני אברך אותך מכלבה חומר, אני צדיק, תברך אתה ידיע, תברך בלי כלבה חומר. טוב. ואמר, ביוחנן, שכי סוגיה הבאה.
ואמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, מניין שאין מרצין לו לאדם בשעת כעסו, דכתיב פניי ילכו והניחותי לך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, המתן לי עד שיעברו פנים של זעם ואניח לך. כן, זה מדובר אחרי מעשה העגל, שהקדוש ברוך הוא אמר, אמר למשה, ערף ממני והשמידם, ועשה אותך לגוי גדול ועצום. עזוב אותך, תעזוב, תניח לי, תן לי, אני אשמיד אותה, ואני אעשה אותך כבר ממך, אני כבר יוציא גוי גדול ועצום, ונעשה קבלת תורה, ונעשה הכל טוב. נתן לו פתח. נתן לו פתח, בדיוק. רגע שהוא אמר לו את זה, משה קפץ על המציאה, והתחיל להגיד לו, תסלח לה, תמחל לה. קדוש ברוך הוא אמר לו... מאיזה מצא זה? ריחת העגל. אה, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, פניי ילכו והניחותי לך. מה הכוונה פניי ילכו? הוא אמר למשה, חכה, עכשיו שעת כעס. אי אפשר לבקש סליחה של קטן, לגמור שינוח הכעס, ואז תבקש מה שאתה רוצה. פניי ילכו, מה זה פניי? פנים, הכוונה זה רמז לכעס. למה? אף בחימה, אף, זה לשון של כעס. פנים גם כן, כשרוצים להגיד האדם שהוא כועס, אז מה אומרים? איך כתוב שם? גם באדם בכללי ביום יום שהוא כועס, פנים שלו משתנות. אתה לא פונה לו באותו רגע שהוא עצבני. אתה חכה שהוא ירד רעי. אין מרצים לאדם בשעת כעסו, אין על מי לדבר. כשהוא כועס, אין עם מי לדבר. למה? כאשר אדם כועס הוא לא מדבר בדרך כלל משכל. למה? אם אתה רוצה להגיד את הטענות שלך, דבר בטון, מה אתה צריך לצעוק? אתה צריך לכעוס. אתה יכול להגיד, אם אתה צודק, אתה יכול לנהל ויכוח בטון, בטון של דור, אתה יודע מה זה דור, יש בסולמות, דור, רי, מי, פא, יש שמגיעים לפאר, לפני שהם יתחלו בדור. אה, למה, פאר זה פה, אותיות פה, אז מתחיל את הפה מיד. אל תתחיל מהדור, תמשיך עם הדור, ליה, דור זה שתיים, אתה ואני אדבר בשקט. לא צריך להגיד, יש לך טען, תטען, גם אני אטען. אז אין מרצים לאדם בשעת כעס. למה? כי הוא מדבר מתוך רגש, אז לא יעזור שתרצה אותו, תחכה שירד, ואז. לא ממש אדם בשעת כעס הוא כל התפילות שלו נהנות. כל התפילות? שלא נהנות. לא נהנות. אם הוא עומד בכעס. אם הוא עומד בכעס שלו? כן. כן, כתוב על זה. כן, כתוב על זה. כתוב. בן אדם, בא בן אדם, מעלים אותי ליד. זה כן. זה לא כועס. מה יש לכם? אדם בא מעלים אותי ואני לא כועס. זה לא קל, זה לא קל. מה בן אדם מעלים אותי, הייתי תורף אותו בעוד. זה גרוע, אבל אין כעס. זה נעלבים, זה משהו מילולי. מה הבדל? אם אדם עשה רבות... זה הגסה בלב כזאת. רגע, רגע, רגע. בן אדם בא עכשיו מעלים אותי... הוא דיבר כועס. הוא דיבר כועס, זה לא קל. ואני לא מגיב, לא כועס עליו. כן, אדם אתה, אדם שלא כועס, נכון? כל התפילות שלו נשמעות באותו רגע. מה אם אתה מזל מה? מה אם אתה נעליו או כך? מה אם זה? מה אם אתה? אתה תלך שמיים ועוד. מה אם זה? אלבון זה דבר הרבה יותר עמוק. פה אתה מתכנס, פה אתה מתכנס. אדם שאתה חמקה, הוא לא נעשה לך איזה משהו. אתה בסדר, אני אבס לך עכשיו. אלבון זה משהו נפשי, זה הרבה יותר מדכא את הבן אדם. והוא לא כועס. זה הרבה יותר עמוק. נכון, אז המעיה שלו הרבה יותר גדולה מכעס. הוא שואל, אדם כועס, סתם, אדם בא מזה, כל הפתאום עם הרפק, אשפר לך את הכוס. לא, אתה מתכוון על זה? סתם, כעס. כללי, כעס. אתה מתכוון על זה? יש מילה של כעס, יש מילה של כעס. או שאתה מתכוון בא בן אדם מעלים ומעלים אותך לדעת. כל כעס, לא, לא כל כעס. כעס, כעס. לא, זו דוגמה, לא כל כך. זו דוגמה, עכשיו אתה בא לזרוק כל המשפחה על השולחן, ואתה לא כועס. כמונה שבא, בבא בן אדם מעלים אותך, מעלים אותך ואתה שותק ולא עונה? בן אדם שלא כועס. לא, אתה כועס בגלל שישמר לך הקולה. הקולה יש פה בקבוק, מחכה לי כבר שעה ורבע. אולי. כל העם רואים את הקולות. אז אומרת הגמרא, לא מרצים לאדם בשעת כעסו, מזה אנחנו לומדים. פנה ילכו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תחכה שירגע, ואז תבקש מה שאתה רוצה. אם אצל הקדוש ברוך הוא, כל שקדוש ברוך הוא עשה לבדה. עכשיו הגמרא שואלת, ומי עיקר ידחק עמי קודשי בריחו? מה יצא הקדוש ברוך הוא שייך כעס? עכשיו, ודאי שהקדוש ברוך הוא עצמו לא כועס, אין כזה דבר, אלא הכוונה, בחינה של כעס, כלומר, זה הקדוש ברוך הוא, שם שאנחנו אומרים, כועס, או זועף, או שמח, או הגמרא אומר, מתבטא עם כל מיני דברים כאלה. לא הכוונה שהקדוש ברוך הוא עצמו פתאום כועס, כי אין לו עצמו, אין לו גוף ולא דמות הגוף, אלא הכוונה, צורת הפעולה שלו, צורת ההנהגה שלנו, שלו איתנו, היא בדרך של כעס, היא בדרך של שמחה. למשל, מה הדבר דומה? אמרו למשל, כמו לדוגמה, יש בית סגור שיש בפנים מלך, שהוא שליט על כל המדינה. ואתה לא רואה אותו, אתה לא מכיר אותו, אף אחד לא רואה אותו, לא מכיר אותו. אבל מה? יש לו חיילים מסביב שנמצאים בתוך העיר. והוא נותן להם פקודות מבפנים, הם גם כן לא רואים אותו. נותן להם פקודות מבפנים, ו...
תעשו מה שאני אומר לכם. עכשיו, כאשר אתה רואה שהם עושים דברים טובים למדינה, אז אתה אומר, המלך הזה טוב. איך אתה יודע? אתה לא מכיר אותו בכלל. מה הקשר? אלא ההנהגה שלנו איתו, ההנהגה שלו איתנו היא בדרך טובה. ואם אתה רואה שהם עושים, נותנים כנסות וזה, זאת אומרת שהוא כועס. מה הכוונה כועס? אתה לא ראית אותו, יכול להיות שהוא בכלל לא נמצא שם. ההנהגה שהוא מתנהג איתנו היא בדרך של אדם כועס. אבל לא סתם נותנים כנסות על שלום. בסדר, אני אשמח לתת דוגמה. על כל פנים, הכינויים כאן הם לא אצל הקדוש ברוך הוא בעצמותו, אלא דרך ההנהגה שלו. אז על זה הגמרא שואלת, האם שייך אצל הקדוש ברוך הוא דבר כזה? אומרת הגמרא, אם נתניה ואל זועם בכל יום, וכמה זעמו, רגע, וכמה רגע, אחד מחמשת ריבו, ושמונת אלפים, ושמונה מאות, ושמונים, ושמונה. בשעה, וזוהי רגע, ואין כל בריאה יכולה לכוון אותה שעה, חוץ מבינה הרשע, דכתיב זה, ויודע דעת עליון. למה אתה יכול לדעת? אתה יכול לדעת. למה זכה בלעם לדעת יותר? למה זכה בלעם? תראה, נגן, נסביר. מה הגמרא אומרת כאן? הגמרא אומרת, איפה מצינו כעס כביכול, מידת כעס הקדוש ברוך הוא? פסוק אומר, ואל זועם בכל יום. כלומר, כל יום יש זמן מסוים שהקדוש ברוך הוא זועם. מידת הדין שורדת בכל תוקפה ועוזה. כמה הזמן הזה? זאת אומרת, מה הרגע? מה זה הרגע הזה? רגע יכול להיות דקה, חצי דקה. כמה זה רגע? אומרת, הגמרא מספר ממש גדול. אחד מחמש מאות ריבו, כל ריבו זה 6,000. חמש ריבו. זה משהו כמו שעה. ריבו. חלוקה של שעה. 60 ריבו. אם אני טועה, זה במשמרות. חלוקה של שעה. זה במשמרות של הלילה. חלוקה של שעה? מה חלוקה של שעה? הקדוש ברוך הוא קורס באחד המשמרות. אחד, זה אלפית השנייה, לא יודע איך אפשר לעשות את החשבון הזה. לא, זה פחות מאלפית. זה פחות מאלפית. יותר קטן מאלפית. יותר קטן. כן, אבל יש סברה שאומרת כממרה. רגע, לאט. זה בשעה אחת ביום או בשעה אחת בשעה? בכל יום יש רגע כזה קטן, שבאותו רגע מידת הדין שולטת בכל תוקפה ועוזה. זה רגע אחד. ואי אפשר לשייך את הזמן הזה, את הרגע הזה, חוץ מבלעם הרשע, דכתיב ביודע דעת עליון. שהגמרא אומרת, מה הכוונה? אשת דעת בהמתו לא הווה ידע, דעת עליון הווה ידע. מה זה דעת יודע? הגמרא רוצה להגיע למסקנה שלה. כתוב בתורה יודע דעת עליון. בלעם הרשע לא ידע אפילו דעת של הבהמה שלו, של הטון שלו, הוא לא הבין למה היא נמצא בדרך. הוא ידע, הוא כן ידע. הוא ידע אותה. לא ידע. בסדר, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. ידע אותה. הוא לא ידע, הוא לא הבין מה היא רוצה. אז איך טעה לקדוש ברוך הוא? אלא מלמד שיודע לכוון אותה שעה שהקדוש ברוך הוא כועס בה. כלומר, הוא לא אומר, יודע מה דעתו של הקדוש ברוך הוא בכל דבר, אלא פשוט הוא יודע את הרגע הזה של הכעס שהקדוש ברוך הוא כועס. והיינו דאמרנו נביא לישראל, עמי, זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב וגומר, למען דעת יזכות השם. כלומר, מה הוא יעץ? איזה דבר הוא יעץ לו? לא כתוב אותו שהוא יעץ לו איזה יעצה, אלא הוא יעץ לו את העצה הזאת, לכוון את אותה שעה שהקדוש ברוך הוא כועס, ובזמן הזה לקיים עם ישראל. עכשיו, למה זכה בלעם הדבר הזה? כיוון שלא יהיה פתחון פה לאומות העולם להגיד. אם הייתם נותנים לנו מנהיג טוב, מנהיג חזק, שיודע את כל הדברים, את כל הסודות, גם אנחנו היינו מתקדמים ביחד לתורה הקדושה, מקיימים שבעה מצוות בני נוח, וכל הדברים שצריך לעשות. ברגע שלנו מנהיג רוחני גבוה, בדרגה גבוהה, אנחנו אומרים, אני שינהיג אותם, חבל הזמן. לכן נתנו להם מנהיג כזה שיש לו רע, הוא יודע הרבה דברים, כוחות התורה וכל מיני דברים, דברים לא טובים. אבל יש לו דעה, הוא יודע את כל הדברים האלה, הוא אומר, בבקשה, יש לכם את המנהיג, אז למה אתם לא עושים? כדי שלא יהיה את הפתחון פן, אם לא את הפתחון פן, לכן נתנו לו את הכוח הזה, שהוא יודע את הרגע הזה. מה הוא יכל להגיד ברגע הזה? הגמרא, בואו נראה. אמר רבי אלעזר, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, דעו, כמה צדקות עשית איתכם שלא כעסתי בימי בלעם הרשע, שאלמלא כעסתי, לא נשתייר משונאיהם של ישראל, שרידו פליט. והיינו דקאמר לבלעם לבלק, מה יקום לא כבוא אל, ומה יזעום לא זעם השם, מלמד שכל אותם הימים לא זעם. אומרת הגמרא, זה הכוונה של הפסוק. למען דעת צדקות השם, איזה צדקה הקדוש ברוך הוא עשה עם עם ישראל באותו זמן עם בלק ובלעם? הצדקה הזאת, שמה? שכל אותם הימים... לא כעס. הוא לא כעס. לא היה שום רגע ביום שהוא כעס. למה? כיוון שאם הוא היה כועס, בלעם ידע לכוון אותו לשעה, אז הוא היה מנצל את זה לרע. זה לא כעס, הצדקה מאוד גדולה. וזה הכוונה של הפסוק בתורה. מה יקום לא כבוא אל, מי שקורא את הפסוק בתורה לא מבין. מה יקום לא כבוא אל, ומה יזעום לא זעם השם.
כלומר, הוא אומר לבלק, אומר לבילעם, בילעם אומר לבלק, מה יקוב? כלומר, יקוב זה לשון של כללה, מה יקוב? לא כבועל, כלומר, איך אני יכול לקלל? הקדוש ברוך הוא לא קילל אותם. ומה יזעום? לא זעם משה, כלומר, אני לא יכול לכעוס על עם ישראל, להוציא עליהם איזה משהו. הקדוש ברוך הוא באותו זמן לא כעס. לא מבין את הפסוק הזה, מה הקשר? הקדוש ברוך הוא בכלל כועס? הוא אומר, כן, כל יום ורגע הקדוש ברוך הוא כועס. ובאותם זמנים הוא לא כעס, זה הכוונה של הפסוק. זה הצדקה שהוא עשה עם ישראל. בילעם ידע מתי הקדוש ברוך הוא כועס. בילעם ידע מה תהיה הקדוש ברוך הוא? ידע, ידע את הרגע הזה. אוקיי. ידע, כן. וכמה זה עמוק, כלומר כמה זמן, זה הרגע שהוא זוהם רגע, וכמה רגע, אמר רב אביד ויתם הרבי אבינה, רגע כממרה. זה נוגד מה שאמרנו קודם. כמו להגיד את המילה רגע, רגע, מיד. זה נוגד מה שאמרנו קודם. מה זה נוגד? חבר, כן. אז איך אתה יכול להספיק להגיד? יכול להיות שזה נוגד, יכול להיות שזה אולי במהירות אפשר, אולי במהירות אפשר. איך? אפשר. כמה אמרת? רגע. ריבו כמה? אחד מחמשת ריבו הוא 8,000, הוא 880 ושמונים. כמה? מחמשת ריבו? מחמשת ריבו. אחד חלקי חמשת ריבו הוא 8,000, הוא 800, הוא 88. חמישים, נגיד חמישים, שישים. זה הרבה, הרבה מאוד. אחד הקשים אלף משעה. כמה שניות יש בשעה? לא, ביום, לא משעה. שעה. תת רף. נקי. שניות? כמה בשעה? 1440. כמה? 1440. שעה. שניות? לא, 22 מאיות. לא, 2.2. זה ארוך, זה צריך למחשב. לא, אבל איך אפשר להגיד רגע? 0.6. אם לא, אפשר להגיד שזה מחלוקת בין החכמים. הגיע הזמן. רגע, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? הוא מנה לנו דרגע רתח. מניין לנו שבאמת רגע אחד הוא רותח? כלומר, יש כעס, שנאמר, כי רגע באפו חיים ברצונו. רגע אחד, יש לו אף, חרון אף. ובהתאם מאחר, חביא כמעט רגע, יעבור זהב. כלומר, הנביא אומר לעם ישראל, חכה, תתחבא מעט. רגע אחד, עד יעבור זהב. כלומר, שרגע אחד, הקדוש ברוך הוא כועס. תתחבא רגע אחד, ואחר כך יעבור זהב, ונגמר. במטרתה, באיזה זמן זה, באיזה שעה חלק זה מהיום, אמר אביי, באנך תלת שעי כמייתה, כי חיברה כפייתה לתרנגולה וכי אחת קרעה. אומרת הגמרא, באיזה זמן במשך היום, הרגע הזה של הכעס, בשלושת השעות הראשונות של היום. ברגע שהקרבולת של התרנגול נעשית לבנה, והוא עומד לרגל אחת. ברגע שתקלוט את זה, זה הזמן שאתה קורא. מה עוד, זה קורה באמת? זה קורה באמת? מי שאין אותו נגול. מי שאין אותו נגול, אני אלך להשחד של דבר. אין לך אותו נגול, לא? בוא נראה. אומרת הגמרא, בבקשה הגמרא. בואו נמשיך עוד שנייה. אומרת הגמרא, כל שעתה ושעתה. כל שעתה ושעתה. אבל יש הרב, יש משהו. כן. רואים, אם אתה... ברוך. ברוך הבא. אתה יושב מעמידה. אם אתה רואה את הקרבולת, שינית לבנה, כל בקשה שאתה מבקש, שאתה מקבל אותה. ככה? ככה? אתה קורא גמרא הפוך. מה, זה לא עוד דבר? לא, זה הפוך, אני יודע. לקללה, בקשה אולי... לא, לברכה. מה שאתה מבקש, אתה מקבל בטוח. אז רגע, בן אדם יעשה כל הטובות שבעולם, אם יש לו את הזכות לראות את הקרבולת, הוא כבר בסיר. הוא יקרקס לגיימי גיינה פעמיים. עזוב אותך מכל ה... תהיה מציאותי בשטח, עזוב אותך. יש לך טעות. קרבולת, קרבולת. תהיה בן אדם יש לך מהוגן, עזוב אותך מכל ה... בואו, נשמע אחד את השני. קרבולת. נשמע אחד את השני. אם אין לך תרנגול, אז... משהו מבקש, הוא קבל בטורידה. מקשה, בואו נמשיך, עוד שורה, ואחר כך אמרנו מי שירציק את הכרטיסים. אומרת הגמרא, כל שעתה ושעתה, נמי קייחי. אומרת הגמרא, מה אתה אומר לי בשעה שהרי התרנגול עומד על רגל אחת? הרי במשך היום הוא עומד הרבה פעמים על רגל אחת, פתאום מתחשק לו להסתכל כאן. לא, גם וגם. הוא עומד, אה? גם וגם. גם קרבולת וגם רגל. תמיד שהוא הולך עומד על רגל. שילוב קטלני זה. בסוף הדרך, יאללה, גם קרבולת אדומה. זה תלוי בתאות של הגמרא, בוא נראה. קרבולת אדומה וגם שלמה. כנראה במשך היום גם קורה לפעמים שהדמומי שבקרבולת לא קצת משתנה.
אז לכן הגמרא שואלת... אבל לא עם הרגל. בוא נראה, הגמרא אומרת גם עם הרגל, תראה את הדירוס הגמרא, אומרת הגמרא, כל שעתה אית בשורייקה סומכה, והיא שעתה לית בשורייקה סומכה, כלומר, במשך הרבה שאתה רואה אותו, היא רגל אחת, ואתה רואה שהקרבולת לא כל כך אדומה, אבל תסתכל טוב, אתה רואה שם כל מיני חוטים אדומים עדיין, יש אדימות, אבל יש רגע שעומד על רגל אחת וכולו הפך לבן. אדום, אדום, אדום. רגע, גם הרגל. לבן, לבן. אדום כל הזמן, לבן. אדום כל הזמן. גולים כל הזמן אדום, אתה לא חושב. איך נראה לי לאדום? בואו, נראה לי שהיה אשפיע עליך. אבל אני מעניין שזה גם בשעות הבוקר מוקדמות. זה לא שעות הראשונות, כן, יוצאים לקום מוקדם בבוקר. עם פנסי לילה גם לראות את הטוב בדיוק. רק ברוך יכול. אז אמרנו, מי שרוצה לקנות עכשיו כרטיסי הגרלה עכשיו, יש לנו שתי דקות, נכון? נוכל לצאת? לא צריך לבוא לברת המזון. אה, ברת המזון, מי שצריך. שתי כסף, איך זה? מי שרוצה, יש אשרה, יש כל האפשרויות שיש. מי שרוצה, יש כל אחד מי שרוצה. כאן נרשום את הפרטים. אפשר להיות פה למכור כזה לקבל אחוזים? עכשיו? מה לקבל? כן. תגיד שאתה רוצה. יש לי פעות. זה מברו. יש לי פעות. אני אקח לבית. יש לי מישהו אוהב? אני לא רוצה. אני לא רוצה. אני לא רוצה.